כן. את יודעת שזה נראה כמו איזה אצבעות שהם לבנים. כן. לעזור לך? יופי. יאללה, תצחצח. אני יכולה גם להגיד מילים. יאללה, עכשיו אתה מצחצח שיניים. נו, תצחצח את השיניים שלך. יופי. היטב היטב, גם למעלה, גם למטה. מצוין. גם מאחור של השיניים, בפנים. כן. מצוין. נו, תראה את השיניים שלך הנקיות. תראה את השיניים הנקיות. בואי הנה, תראה את השיניים הנקיות. תראה. איפה הם? וואי. וואי, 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 תראה. מצוין. תראי